המנון ליגת האלופות מתנגן ברקע, גשם קליל ממשיך לרדת, בסך הכל אווירה נעימה מאוד כאן, מאוד ידידותיים, החבר'ה העירים האלה. המזג האוויר טוב, כן, גשם קליל, רוח לא חזקה מדי, משהו כמו 15 מעלות, מזג האוויר מצוין לכדורגל. העירים בלבן התקפו ימינה במחצית הראשונה הזו, אוקטובר ניצחו 2-0 את המשחק שלהם נגד הפינים, ו... אם כך זו היריבה, עכשיו גם באופן מעשי. כדור הזה עכשיו לדבלשים. בחור זה בועד בשתי רגעים, היינו בשבוע שעבר. אחר כל שחקן שאוהב, אוהב מאוד מאוד לאיים על השאר כל הזמן. עדיין בתוך המגרש, מסיללה. מאבד את זה עכשיו, וזוכה עם עזרה של רפאלוב. רפאלוב שולח קדימה את בלו לכדור טוב. יכול להגיע לכדור, וזה בפנים באחת אפס. שער בכורה אם כך השנה לירו בלו, בן ה-21. נקש 8 למשחק, חיפה ביתרו. בישול מצוין של רפאלוב, הוא מסר כאן מסירה עם המון המון רגש. תראה, כשהמגרש הרטוב, אתה צריך לקחת בחשבון במסירה שהכדור לא יברח. הוא נתן כדור, שים לב לכדור הזה. הכדור מקפץ פעם אחת על הדשא, מגיע מצוין לרגליים של... בלו. מסי לילה. יופי של מהלך עם קיאל. ו... והנה המסירה. ורפאלוב! יצא להכניס את זה ככה, אתה יודע, בפינה של הפינה. קלאסי, כן. ביתה נכונה בסך הכל, עם הפס. כשאתה בועט עם הפס, הביתה הרבה יותר מדויקת. זווית הייתה קשה מאוד, אבל בלו מאוד משתדל ונמצא הרבה בתנועה. הנה מסי לילה. כדור טוב, ולא מאחר, אבל מצליח לגעת בכדור וכובש את השני שלו. אז דיברנו על הליקוי של מסיללה, וכבר הוא מוכיח שהוא כן שיפר את הכנסת הכדור שלו. כדור טוב בין ההגנה לשוער. גם כאן, אני חושב שמוריס... הייתי בטוח שבלו לא מגיע לכדור, תשמע, זה היה קשה, הוא שלח רגל ממש בשנייה האחרונה ומצליח לכבוש את זה. שער שני לירו בלו. דקה 53, אנחנו ב-2-0. ינקה לשחר שם עם פיני זהבי. הנה הפעולה המצוינת של מסיללה, נכנס כאן כדור מצוין בין ההגנה לשוער. מוריס, ייתכן שמוריס היה יכול לצאת כאן לכדור הזה, הכדור ממש על קו החמש, מ-4 מטר בלו דוחק אותו לרשת. מסיללה עובר שם בלי שום בעיה, מקבל בחזרה את הכדור עכשיו, והנה זה נכנס. יפה מאוד. 3-0, מהלך טוב. אלוד מוריס היה מוכן לכדור הראשון, לא מוכן לכדור השני, ומסיללה מתכבד ב-3-0. ושוב בישול של רפאלוב, בישול השני שלו, הנה הדאבל פאס עם מסיללה. מקבל כאן את הדאבל פאס הזה, יורה את הראשון, ועושה מה שצריך עם הריבאונד. בכל מקרה מסיללה נמצא בחושר טוב, יש לו בישול, יש לו שער, מהיר מאוד, יוצא טוב קדימה. ינקלה שחר מרוצה. הנה הכדור של ארביטמן, מכין אותו, והנה ארביטמן על הריבאונד כדי לכבוש את הרביעי. אז ארביטמן מתכבד בשער בכל משחק נגד גלן טורן. המהלך התחיל בגדיר. כן, גדיר בעזרת המהירות שלו מכניס כאן כדור טוב מאוד. ארביטמן התחיל את המהלך, שמת לב, ארביטמן עם מסירה ומיד הוא עשה את התנועה לעומק. זה... חלוץ שמריח את ההזדמנות. הנה השריקה לסיום, ניר כמה מילים וניסה הביתה. שיפור ביכולתה של גלן טורן, ספגה רק 4. משחק קליל, נחמד, לא יותר מזה, משחק הכנה בהתמודדות מול הקזחים.